אז אני עומד, אני בן 36, אני נשוי, יש לי 2 ילדים, שירה ועידו. יש לי תואר ראשון במדעי המחשב, תואר שני במנהל עסקים. אני כל הקריירה שלי עובד בסטארט-אפים מ-day one שלי בקריירה, ו-day one גם בכל חברה שהצטרפתי. אני אוהב להצטרף בשלבים האלה, לקחת את החברה לשלב בוגר, ואז להמשיך הלאה לאתגר הבא, כאשר החברה כבר בשלה להמשיך on its own. במהלך הקריירה שלי נתקלתי באיזו חברה מיוחדת שקוראים לה סקרים, שביחד הכרזנו על אתגר מאוד שאפתני של לקחת דאטאבייס ולכתוב אותו מאפס לצורכי אנליטיקס, ועל הקטע גם לדאוג שהוא יעבוד על מעבד גרפי, GPU במקום ה-CPU. זה האתגר הגדול שהוביל את כל מה שאתם תשמעו עליו היום פה, ואתם תשמעו על מה עשיתי שם, איך התמודדתי עם האתגרים, איך המשכתי הלאה. וזהו. אוקיי, בואו נתחיל. אז האג'נדה היום. יש לנו קצת טיפה לעשות סדר במונחים של ביג דאטה וטסטים. על המתודולוגיה שהפעלתי, זה לא איזה משהו שכתוב בתעשייה, זה משהו שפשוט ראש על הכתפיים, ישבתי, חשבתי, החלטתי על איזה guidelines, על איזה structure מסוים לאיך אני הולך להתנהל והתנהלתי. אני הולך לספר לכם על הסיפור של מה שעשיתי בסקרים, לרדת קצת לפרטים, לאופי שלהם, לא ממש קוד וכאלה, ממש לא מאוד למעלה. איזה אתגרים נתקלתי, אם זה באזור התחזוקה, אם זה אתגרים ניהוליים, אם זה אתגרי ביצועים, ואיך תקפתי את זה. אז ככה, מבוא לבדיקות של ביג דאטה. דבר ראשון שצריך לעשות בסדר זה, מה זה ביג דאטה? כמה גדול זה ביג דאטה? כל חברה, כמות הדאטה שלה זה שונה. כל חברה, הבעיות שלה הן אחרות ככל שהדאטה גדול יותר. בשורה התחתונה מה שצריך להגיד זה כזה דבר. כמה דאטה יש לי והאם התשתית שלי מספיק חזקה כדי לתמוך בהם. אוקיי? אם לא, אני בבעיית ביג דאטה. אוקיי? זה יכול להיות 100 מיליון, זה יכול להיות מיליארד, זה יכול להיות טריליון רשימות. זה לא משנה. ביג דאטה זה כל הטווח הזה. אוקיי? מושג שני שצריך לעשות בסדר, ההבדל בין scale up ל-scale out. יש מערכות דאטאבייסים מכל המינים, מכל הסוגים, שבאות לפתור כל מיני בעיות של ביג דאטה, והקשת היא מאוד רחבה. אבל אחד הדרכים לחתוך את כל המערכות האלה זה על ידי שאלה, האם המערכת היא scale out או scale up? מה זה scale out? בואו נתחיל ב-scale up, זה יותר קטן. scale up זה כאשר אני לוקח שרת מסוים, עם משאבים מסוימים, ואז אני נתקל בבעיית ביג דאטה, ואז אני אומר, רגע, זה לא סוחב, בוא נזרוק על זה עוד דיסקים, עוד זיכרון, עוד CPU, ונעשה מכונה עצבנית יותר, יקרה יותר, חזקה יותר, ולסחוב. גם פה יש איזה לימיט, כי גודל החומרה, יש איזה לימיט, upper bound מסוים של מה אפשר להוציא ממנו. סקייל אאוט זה חשיבה אחרת שבה אני אומר כזה דבר, לקחתי את אותה מכונה, וכל פעם שיש לי בעיה אני פשוט מוסיף עוד אחת אותו דבר, ועוד אחת, ועוד אחת, ועוד אחת בצורה לינארית, לדוגמה הדופ, אוקיי? ביג דאטה מתחלק לשתיים, בגדול, ממש בגס, אוקיי? יש לכם מידע שהוא structured ומידע שהוא unstructured. structured זה כל מה שאתם דוחפים בדאטאבייס SQL, MySQL, MS SQL, מידע טבולרי, strings, מספרים. יש מידע שהוא unstructured, כזה שקצת יותר קשה לדחוף בטבלה, אם זה לוגים, אם זה תמונות, אם זה וידאו, אם זה בלובים, אם זה ג'ייסונים, דברים כאלה. מושג שני שצריך לדבר עליו כדי לחתוך דאטאבייסים, OLAP או LTP. אוקיי? יש דאטאבייסים לצורכי פרודקשן, זה אומר לוגים, לעשות לוגין לאפליקציה ודברים כאלה, רשימות כאלה או אחרות, כדי לטפל באפליקציה שלכם מקדימה, ויש דאטאבייס לצורכי אנליטיקס. זה אומר, נגיד, בפייפל כל המידע ההיסטורי של כל התנועות שעשיתם אי פעם. באמזון כל התנועות שעשיתם, כל הפעולות מתועדות במקום אחד,
עושים על זה אנליסטיות 24/7, מדובר על פטות על פטות על פטות על פטות של דאטה. בגס אבל, למה עושים את ההפרדה הזאת מבחינת דיזיין מאחורה? ב-OLTP הרעיון זה לקחת הרבה queries שרצים במקביל, רצים על הדאטה שלכם, אבל אמורים להחזיר תשובה מהר. למה? יוזר לא יכול לחכות שעה כדי לעשות לוגין לאפליקציה. באנליטיקס, הרעיון זה לקחת כמה שאילתות, שיכול להיות שירוצו כמה ימים עכשיו עד שהם יחזירו תשובה, כי הם רצים על הרבה דאטה. Hence, הדיזיין של המערכת, אתגרים שונים, פתרונות שונים, אימפלימנטציות שונות. מבחינת סוגים של מוצרים לביג דאטה, אם זה ברמת הדאטאבייסים, אני בטוח שכולכם מכירים, אם זה רולאפ או מוצרי OLTP, אם זה דאטאבייסים של SQL או NoSQL, אין ממורי, או פתרונות שמבוססים דיסקים, אם זה פתרונות כמו הדופ שהם Scale Out, Spark שמעל זה, וכל האקוסיסטם של הדופ. אם זה כלים של ETL שאמורים לעזור במעברים בין מוצרים שונים של דאטאבייסים, אם זה כלי ויזואליזציה, אם זה אפליקציות כלליות שיש בהם הרבה דאטה, אם זה מוצרים שמבוססים אנליטיקס, כמו מוצרים לצורכי פרוד, סייבר, בנקאות, פיננסים, כל מיני דברים כאלה. כל הרעיון של השקף הזה זה לבוא להגיד, תקשיבו, להגיד ביג דאטה זה להגיד הרבה, זה כמו להגיד טכנולוגיה. צריך מאוד מאוד למקד ומאוד מאוד להיזהר על מה מדברים ומה הפתרון ומה רלוונטי ומה לא. אבל בגדול הדרך הנכונה להגדיר את זה, זה פר הבעיה שלי, יש פתרון מוכן כבר. לכל הבעיות של ביג דאטה היום יש פתרונות, השאלה מה הפתרון המתאים לכם. לא לכל דבר מדהים הדופ ולא לכל דבר מתאים MySQL. מבחינת תיאום ציפיות להיום, על מה אני הולך לדבר היום? אני הולך לדבר על הניסיון שלי בחברה שנקראת סקרים, הייתי שם 4 שנים, זה סטארט-אפ שהתעסק בביג דאטה ויצר דאטאבייס לצורכי אנליטיקס. זה אומר, התעסקנו בדאטאבייס שהוא לצורכי רולאפ, זה אומר שהתעסקנו במידע שהוא structured, שמן הסתם היה אמור לעבוד על דאטה אמיתי, אבל בבדיקות השתמשנו בדאטה סינתטי, לרוב, ולא רק בגלל שלא תמיד אפשר לייצר דאטה אמיתי בכמויות אדירות בזמן נתון לצורכי בדיקות, אבל רצנו כמובן על מידע של לקוח אצלנו במעבדות. לא יהיה היום שיחה על אנליטיקס בצורה כזו מורכבת, בצורה מתודולוגית כמו על מוצרים של לצורכי אנליטיקס. זה QA רק על התשתית, לא יהיה שיחה על הדופ או על כל האקוסיסטם בהקשר הזה. והכי חשוב, אני לא מנסה למכור כלום. זה רק knowledge sharing, אני אשמח לדבר איתכם. In a nutshell, מה אנחנו הולכים לדבר היום? זה איך לבדוק דאטאבייס שהוא SQL ואיזה אתגרים נתקלתי. אוקיי, אז רק כדי לסבר את האוזן, כמה קשה זה יכול להיות. אם אנחנו לוקחים שאילתה פשוטה כמו select, כאן כוכבית כמותי, אני מניח שלרובכם זה ברור מה זה, זה סך הכל עובר על הרבה דאטה, וסופר כמה רשומות יש. עכשיו, שכמות הדאטה שלך היא קטנה, זה סבבה, אבל ברגע שיש לך טריליון רשומות, והשאילתה הזאת היא, נגיד שהיא אד-הוקית, זה אומר, לא היה DBA מאחורה שיגרז אותה, ישמן אותה וישים טבלאות ביניים ומידע זמני. זה שאילתה שפעם ראשונה רצה על מערכת קרה בלי שום כוונון מאחורה. אז מן הסתם השאילתה הזאת, האופי שלה הוא אגרסיבי, היא הולכת לטחון את המערכת כי היא צריכה לעשות פול סקן ואין קאש מאחורה בשום רמה שמחזיק דאטה היסטורי כזה או אחר. אז האתגרים פה זה כמה זמן זה לוקח לעשות את הקומפיוט. איפה הבטרנק? מן הסתם ב-IO, אבל מה בדיוק ה-IO פאטרן שם? האם ה-CPU הולך להיחנק פה כן או לא ולמה? ומה הלימיטציה אם אני משתמש במערכות של סקייל-אפ שאני עושה סלקט כמה כוכבית? ברוב המערכות סקייל-אפ לעשות סלקט כמה כוכבית אם לא עשו לוגיקה חכמה מאחורה, אפשר לדבר על זה אחרי זה מה זה אומר, מתי שזה יתפוצץ. מה זה יתפוצץ? Out of memory, ייתקע, לא יסיים, ייקח שבוע, כל מיני דברים כאלה. בעיה אחרת, אז סליחה, זה רק כדי לעשות פה סדר, זה משפחה של שאילתות מסוג אגרגציות, יש להם את הבעיות שלהם. בעיה אחרת זה שאילתות מסוג joint.
לקחת שתי טבלאות, לעשות ביניהם join ולקחת את התשובה. הכל טוב ויפה על כמות דאטה קטנה, בביג דאטה נגיד שיש לכם טריליון רשומות, עוד פעם שאילתה אד-הוקית, הבלגן מתחיל. עוד פעם, כמה זמן זה לוקח לסיים, האם זה מסיים, מה ה-pattern שלי, האם יש לי לימיטציות במערכות שהן scale out, התשובה היא כן, כי אז אני צריך לקחת מכל המחשבים הקטנים שלי ולהתחיל להעביר דאטה בנטוורק, ביניהם הלוך וחזור, ואז תקעתי את הקלאסטר כמו שצריך. הטריק הוא בכל הבעיות ביג דאטה האלה זה לזהות את הברך. מה זה הברך? אני לא סתם שמתי את הגרף פה. שיש לכם בעיה של small data זה נראה ככה, לא משנה כמה הדאטה גדל, השאילתה תחזיר תשובה בזמן סביר, הכל סבבה. אבל יש איזו נקודה, או איזו כמות של דאטה שבה השאילתה הזאת לא תרוץ טוב על התשתית הזאת, ואז הברך עולה, זורקת את הביצועים ברמה אקספוננציאלית לרעתכם. אז זה משפחה נוספת של אתגרים, ג'וינים. באופן כללי על בעיות בביג דאטה, לא משנה מה המערכת ביג דאטה שלכם, יש 3 אזורים, אם מדברים מאוד מאוד למעלה, שבו הבעיות יכולות לקרות, כל חברה, כל פתרון, כל מוצר, כל טכנולוגיה, זה מקום אחר, אבל בגס, אתם משלמים את המחיר או בכניסה, או ביציאה, או בתחזוקה. מה זה אומר במילים פשוטות? הכניסה זה אומר insert, היציאה זה אומר select, ועד לראיה 2 דוגמאות שהעליתי קודם, או התחזוקה, אם זה הדופ קלאסטר. לתחזק הדופ קלאסטר זה אתגר, להתקין את זה זה אתגר, להבין מה הולך שם זה אתגר. אוקיי? אז כל טכנולוגיה, איפשהו אתם משלמים את המחיר. בסדר? באופן כללי, מה הבעיות בעולם הביג דאטה בכניסה, באינגרס? אז בדאטאבייסים, בדאטאבייס שאני התעסקתי בו, בכלל בדאטאבייסים הבעיה היא קודם כל לפרסס את הדאטה. זאת אומרת, יש לכם CSV, הוא מכיל מספרים, הוא מכיל אותיות, לפרסס עולה זמן. זמן בדרך כלל מתורגל למשאבים של CPU. אם אתם משתמשים בהרבה סטרינגים, זה מעט לכם את הפרסים. אם אתם משתמשים בתאריכים, יש לזה את המחיר שלו, פורמטים שונים, פרסינג שונים. פלוטינג פוינט, גם מאוד קשה לפרסס ומאוד כבד על המערכת. אתגר נוסף מאזור אחר לגמרי זה קצב הכניסה. יש מערכות שתומכות ב10 שורות בשנייה, ויש מערכות שדיברו איתי על 1,000,000 שורות בשנייה. מאוד תלוי use case. האם התשתית תומכת בקצב כניסה כזאת? כן, לא, שחור, לבן. האם זו מערכת שהיא אסיד? זו מערכות שבתכלס, בשורה התחתונה, לא יעריך את זה. האם יש פה טרנזקציה? האם אפשר לעשות אבורט? האם כל פעולה, ברגע שעשיתי קומיט, זה נשמר, זה מאובטח, יש אישור שזה הגיע ונשמר במערכת. האם אני עושה compression on the fly, יש לזה מחיר בביצועים? מה קורה עם הדאטה שלי שאני עושה לו קומפרס, הוא כל כך יוניק, אי אפשר לקמפרס אותו, אז התגובה היא הפוכה. אני מגדיל את גודל הדיסק שלי במקום להקטין אותו. כמות הדאטה שלי, ככל שאני מכניס יותר דאטה מן הסתם, בכניסה אני משלם מחיר יותר גדול. האם אני עושה Analytics on the fly? לפני שהדאטה נחת אצלי בתוך הדאטאבייס, האם אני משתמש במשהו כמו סטום, רוצה לו איזה סוג של pre-processing, לפני שהוא נוחת? האם יש לי איזה time constraint? האם אני צריך להכניס את 1,000,000 שורות האלה בשנייה, ורס בן אמו אסור לי לחרוג בזה? או שאני יכול להרשות לעצמי פתאום איזה היקאפים? איזה אתגרים יש לנו ביציאה? אז דיברנו על 2 דוגמאות בהתחלה, יש כמה בעיות בעיקר ביציאה, יש כמה סוגים של בעיות ביציאה, הבעיה הכי קשה זה סורט. ככל שכמות הדאטה שלכם יותר גדולה, וכולה הוספתם בשאילתה בסוף order by על האיסטר ולהקתו. במילים מאוד פשוטות, לכו תעשי סורט ל1,000,000 רשומות, 2 זוז. סליחה, טריליון. טריליון זה 1,000 מיליארד למי שלא מכיר. גרופ ביי, ככל שאתם מוסיפים יותר גרופ ביי על השאילתה שלכם, זה יעט אתכם בהרבה. רידוסים, רידוסים זה השם של האלגוריתם או התיאוריה שאתם עושים על למעשה אגרגציה, זה מה שקורה מאחורה בפועל. גם יש לו את המחיר שלו. ג'וינים, דיברנו על זה. Data distribution.
להכיר את הדאטה שלכם, יש לו הרבה השלכות על הביצועים. איך הוא מתפלג, האם הוא מתפלג בצורה יוניפורמית, האם הוא חוזר על עצמו, האם הוא לא חוזר על עצמו, האם הוא קומפרסט, הוא לא קומפרסט. דבר נוסף שצריך לשאול את עצמכם זה חסמי בקבוק, של צוברי בקבוק תיאורטיים של המכונה, אנחנו ניגע בזה בהמשך, אבל זה גם אתגרים. לא משנה כמה החומרה תדחפו, לפעמים זה יעבוד, לפעמים זה לא יעבוד. צריך לדעת מתי זה כן, מתי זה לא. אז אני מטפל טיפה על המתודולוגיה, ואז יקפץ לסיפור האמיתי. המתודולוגיה אומרת כזה דבר, קודם כל להתחיל בביזנס, להבין מה הקונסטריינט שלנו, מה ה-time to market, איזה משאבים יש לנו בתוך החברה, איזה ידע, איזה סקילסט יש לנו כדי לפתור את מה שאנחנו הולכים לפתור. זה כאילו שאלה הראשונה שצריכה להטריד אתכם. שאלה שנייה שאתם רוצים לשאול זה, רגע, אוקיי, יצאנו מהקונטקסט הכללי, בואו נרד לעומק, מה המוצר עושה? למה הוא מתחייב? איזה use cases הוא אמור לתמוך? מה הסקייל שהוא אמור לתמוך? מה הקצבים שהוא אמור לתמוך? מה הסיבוכיות של הקלאסטר? צריך להכיר בסיבוכיות, לא להקל באיזה ראש. האם הוא צריך להיות highly available? כן, לא, כמה highly available וכדומה. אם זה ברמת האוטומציה, שזו השכבה היותר קרובה, מה המוצר של האוטומציה, וכן, אני קורא לזה מוצר, צריך לעשות? האם הוא צריך להיות סקייל-אפ? האם הוא צריך להיות סקייל-אפ? האם הוא צריך לא ליפול? האם זה מורכב? האם זה פשוט? האם אני צריך לשחזר את הבדיקה מאפס במחשב אחר? אני צריך ריפורטינג? כן, לא. איך אני נמנע משכפולים של טסטים? כי אני רוצה לעשות שינוי קטן, אבל אני לא רוצה לשכפל את כל הטסט. איך אני עושה אורקסטרציה? זה אומר, כאילו, יש לי בעיה ב-QA ששחזרתי אחרי שבוע של עבודה קשה, אני צריך לשחזר את זה אצל לקוח בשנייה, ללחוץ לו על איזה כפתור, והופ, הנה, הבעיה אצלך. ורז'נינג של טסטים. טסטים דבר דינמי, לפחות באזורים של ביג דאטה. אתה רוצה להוסיף עוד דברים ועוד דברים, ואתה רוצה לדעת אם שינית משהו, מי דפק, למה דפק, איך דפק. אז זה הופך להיות מוצר בפני עצמו עם גיט משלו, עם רוויז'נינג משלו, כדי להבין מי נגד מי. אז המתודולוגיה ממש בגדול. השלב הראשון זה להתכונן, כל הדברים שדיברנו. השלב השני זה להשיג. לא רואים פה, אוקיי, אז אני אנסה קצת יותר להקריא בקולרן. אז השלב הראשון זה כל מה שדיברנו קודם, להתכונן, לאסוף את כל המידע שצריך לאסוף בכולם. השלב השני זה להשיג תובנות. זאת אומרת, ליצור בייסלינים, לעבוד על הכניסה בנפרד. לבדוק את זה מכל כיוון אפשרי, בצורה עניינית אפילו, להבין מה הקצב, מה הדאטה, מה הבעיות שאתם הולכים לסבול. מה הכוונה בבייסליין? בייסליין הכוונה, הזרקת מיליון רשימות, וזה קרה תוך דקה. זה טוב? זה לא טוב? זה בייסליין לביצועים. בייסליין להכל. זה אומר, האם זה נכנס למוצר שלך, האם הוא הגיע לאיפה שצריך להגיע, האם הוא נשמר כמו שצריך, האם המערכת לא קרסה. הכל, זה הבייסליין שלך. לבוא להגיד, אוקיי, QA פה סטמפה, שחרר. הפלואו הזה עובד. בסדר? זו ההגדרה שלי לבייסליין, אבל אפשר לדבר על זה. אז הכוונה היא להבין איך המוצר צריך להתנהג, לאשר את הפלואו הזה של תקין, לא תקין, ומזה לגזור את הבדיקות שלכם או את האוטומציה. כנ"ל לגבי היציאה. את היציאה בנפרד, זאת אומרת, הכנסתי הרבה דאטה, עכשיו אני רק בודק את השאילתה. מריץ רק אותה, רואה מה קורה, מתנהג כמו שאני חושב, מאשר, ואז יצרתי בייסליין. ואז השלב האחרון, אז להתחיל לעשות את כל הערבובים, כניסה ויציאה, פעם ככה, 70%, 30%, לשנות סדר, להתחיל לאתגר את המערכת מבחינת יציבות, למשוך איזה דיסק, לראות מה קורה, אם המערכת לא מטלטלת וכדומה. השלב שאחרי זה מן הסתם מהתובנות האלה ליצור את האוטומציה, זה אומר לעשות דיזיין טוב, להתקיל אותו קצת, להיות גמיש בארכיטקטורה שלכם, כי האוטומציה צריכה לתמוך במוצר ולא להפך. צריך לעשות תיעדוף של כל מה שחשוב, כי אין מה לעשות, מי שתכנן אוטומציה תמיד אומרים לו עכשיו, מהר זה צריך לעבוד אתמול. אז אין תמיד זמן כמו שיש ל-R&D, ספרינטים שלמים, כך חצי שנה, תביא תוכנית חומש. צריך לתעדף מה הכי חשוב, מה הכי בוער, מה הכי חשוב לקחת ולהפוך אותו מידני לגמרי לאוטומטי לגמרי, ואיך ממשיכים את זה. אחרי זה צריך להתקן איזה טסטינג מטריקס, זה איזה מטריצה שבו אתם בודקים את כל הפיצ'רים כנגד פיצ'רים אחרים, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אתם תבינו
ב-use case של סקרים. והשלב האחרון, שלב לא טריוויאלי, זה cost reduction. באוטומציה נורא קל לבוא ולהגיד למנכ"ל, תקשיב, אני צריך $1.5 מיליון כדי לקום מהכיסא, אחרת אני לא יכולה לאשר את המוצר. א', הוא יגייף אתכם מכל המדרגות, ב', זה לא יקרה בחיים, כי אף אחד לא סומך עליך מספיק כדי לתת לך $1.5 מיליון בזבוזים, אלא אם כן זה בחברה ענקית. ושלוש, אתה לא יכול להתחיל מתוכנית חומש. אתה צריך להתחיל ממשהו קטן, מדיד ועליו לבנות בהדרגה. אוטומציה זה הרבה תובנות, מהרבה מחקר, אתה לא מראש יודע, אתה יודע איפה אתה מתחיל, אתה לא יודע איפה אתה מסיים. גם אם תעשה תוכנית חומש, מהר מאוד אתה תגלה שהיא תוכנית טובה, אבל היא בסיס טוב לשינויים, לא יותר מזה. אוקיי, הסיפור האמיתי. אז ככה, עבדתי בחברת סטארט-אפ, סקרים, פיתח דאטאבייס. היה לו חזון מאוד מטורף לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות הדאטאבייס הכי מהיר בעולם, הכי cost effective והכי סקלבילי. וכל זה לדחוף בשתי U. שתי U זה שרת בגודל כזה לצורך העניין. הפתרונות המקבילים בשוק זה ארונות בגודל כזה, מקרים מלאים בחומרה שאמורים לפתור את אותו סדר גודל של בעיה. אז השאלה הראשונה שמתבקשת, למה? למה להמציא את הגלגל מחדש? אז התשובה היא בגוף השאלה. לא רק רצינו לכתוב דאטאבייס, רצינו לכתוב דאטאבייס שמבוסס GPU. GPU זה כרטיס גרפי, כמו של גיימרים, כאלה שמשחקים משחקים, משחקי מחשב וכאלה. GPU זה כרטיס שתוקים ב-PCI בתוך המחשב, שבתוכו יש אלפי קורים, להבדיל מכמה עשרות קורים של CPU, פתאום יש לכם אלפי קורים, הביצועים שלכם עולים בצורה אקספוננציאלית. אממה, עלייה הוא קוץ בה, זה מסובך. באותו רמה שזה נותן משפר ביצועים, זה רמת הסיבוכיות שלכם. זאת אומרת, לא יכולנו לקחת קומפיילר של נגיד MySQL, ולהחליף את מאחורה, את הראנטיים, והכל יעבוד. לא. כי קומפיילר שמתוכנן מראש ל-CPU, מייצר execution plan, שזה תוכנית של סדר פעולות, ומוריד את זה לראנטיים, למנוע מאחורה, ואומר לו, תעבוד בצורה כזאת. אבל זה לא תיאוריה שרוצים לעבוד על GPU. המקבול הוא אחר, החשיבה היא אחרת. התיאוריה היא אותה תיאוריה, אבל היישום הוא אחר. זה אומר שהיינו צריכים לכתוב גם את הקומפיילר וגם את הראנטיים שיתאים ל-GPU, זה אומר היינו צריכים לכתוב למעשה הכל מאפס. לצורך העניין, מי שעדיין לא הבין את גודל האתגר, תחשבו אורקל, עכשיו תחשבו שמישהו בא ואומר לכם, אני צריך לכתוב את הכל מחדש, היום, עכשיו ועוד שנה להתחיל למכור. זה היה גודל האתגר. אוקיי, אז המוצר מאופיין היה לעבוד ולהתמודד רק עם structured data, כמו שאמרתי, רק לצורכי אנליטיקס, לא להחליף מוצרי OLTP ופרודקשן וכדומה, כי אין משמעות לדחוף שורה אחת ל-GPU ולהגיד לו בוא תעשה פרוססינג. אז השאלות שהתעוררו מבחינת איך בודקים את זה איך מביאים את המוצר למצב שבו יש לנו 100% coverage מ-0 עד 100. הגרסה הראשונה שקיבלתי מהפיתוח, מתוך 5 שאילתות, כל שאילתה אחת עברה. כל השאר או שהקריסה את המערכת, או שכאילו החזירה תוצאה לא נכונה, או שבכלל לא עשתה כלום. כל מיני דברים מוזרים כאלה. אז היה צריך ליצור, זה סוג של אוטומציה שתעלה את מה שאנחנו חושבים שהיא עושה. כי פיתחנו פיצ'ר מסוים, עכשיו צריך להוכיח שזה עובד. אחרי זה היה צריך להבין מה המשמעות של לדחוף דאטה שונה, בגדלים שונים, בסוגים שונים, על אותה מערכת. עוד פעם, יש לנו use cases, יש לנו לימיטים שאנחנו צריכים לתמוך בהם. האם זה עושה את זה? כן, לא. אתגר נוסף זה, האם אפשר לעשות וירטואליזציה? בזמנו, 2012, לעשות וירטואליזציה עם GPU, משימה בלתי אפשרית. אפילו באמזון היה איזה משהו כזה שאולי כן, לא, שחור לבן, זה היה איזה GPU מאוד מאוד חלש, לא מתאים, לא סקלבילי, מאוד יקר, לא ריאלי. אז בגדול נאייצנו מעבר לכל הבלגן הזה, לעבוד עם מכונות פיזיות, שזה האתגר לא פשוט. running time. השאלה הכי הגדולה בכל הסיפור הזה היה כמה זמן ייקח לאוטומציה לסיים.
אם דיברנו על שאילתה אחת שרצה ימים, אז רגע, כמה שאילתות אני אריץ? כמה זמן הם יצטרכו? על איזה גודל? וכך הלאה. מבחינת האתגרים ברמת החברה, אז קוסט, הגבילו אותי, אמרו לי, תקשיב, שתהיו גג, זה המוצר, כרגע זה מה שאתה צריך להתמודד איתו. מבחינת האקספרטיז, הייתי צריך להתמודד עם אנשים צעירים חסרי ניסיון, רוב החברה לא התעסקה בביג דאטה בעבר, אז האתגרים היו של כולם אחידים, להכיר, ללמוד, לחקור וכדומה. אם זה מבחינת המשאבים האנושיים, היה לי צוות מאוד גדול, מפה עד לפה, שכולל אני עצמי, אנוכי והאגו שלי, ולאט לאט גדלתי בהדרגה, שכפלתי את עצמי לצוות של 6 אנשים, אבל זה לקח זמן. איך מנהלים אוטומציה כזאת? זה היה נשמע משהו מורכב, לא ידעתי אפילו איך להתחיל. בכלל, איך מגדירים, מה MVP פה, מה המינימום וייבל פרודקט של האוטומציה, מה ה-MVP של המוצר, מה הביצה, מה התרנגולת, כאילו, איפה מתחילים? לאט לאט, כותבים את המוצר ואז כותבים את האוטומציה, מי נגד מי? והכי הכי חשוב, time to market. אין מצב שהיינו משחררים גרסה ושנה הבאה משחררים את המוצר. היה צריך להיות מאוד מאוד אג'ילי, היינו צריכים לשמור על זה. אז בייסליין, אני טיפה ארחיב על מה היה הרעיון שעל פיו תכננתי את כל האוטומציה. הבייסליין היה מאוד פשוט. הטריק היה כזה, לקחתי דאטאבייס, כלשהו, מוכר, עובד, ידוע, שאנחנו חושבים שהוא עובד, לדוגמה, מייקרוסופט. הכי פשוט, מייקרוסופט MS SQL. לקחתי את הדאטאבייס שלי, לשניהם העברתי את אותו דאטה, את אותה שאילתה, את אותה טבלה. הגדרתי הכל אחד לאחד. הרצתי בשניהם, לקחתי את התשובות של שניהם, השוויתי, זהה, טסט פאס. לא זהה, טסט פייל. העיקרון הזה ברור? על העיקרון הזה בניתי את כל הפרמוטציות האפשריות של הפיצ'רים. בגדול, העיקרון הזה היה צריך ללוות אותי לאורך כל הדרך, גם בו היה מלא דקויות שלא יכולתי לחזות מראש, אני מן הסתם מרחיב עליהם. מבחינת הסולושן כפריימוורק, זה היה מאוד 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 חשוב לי שזה יהיה lightweight, לא להמציא איפה שאני לא חייב גלגלים, לא להביא 1000 מערכות ו1000 כלים שאני צריך הרבה knowledge base והרבה ידע והרבה דברים כדי לבנות משהו. הייתי חייב לזוז מהר, לתת תובנות מהר. זאת אומרת, לקחתי פייתון והתחלתי לכתוב קוד שכל מה שהוא עושה זה מאגד בתוכו את ה-DDL, את הסט של השאילתות שרציתי להריץ, איזה JSON שרק מגדיר כאילו איזה דאטה אני מייצר ואיך ומה הדיסטריביושן שלו, איזה מנגנון שאומר לי השאילתה הזאת אמורה להיחשב, כן, לא, ולתת לה איזה תיוג כלשהו, איזה מנגנון שעושה results compare, שמשווה בין שתי דאטאבייסים, בין שתי תוצרים שלהם כדי להגיד אוקיי, יש לך בעיה, אין לך בעיה. ו-command line, שיהיה לאיש QA שלי, שיהיה מריץ את זה, יהיה את האופציה לבוא ולהגיד, אוקיי, אני מריץ את הדבר הזה, אני רוצה לשנות איזה משהו, אני לא רוצה לכתוב את הטסט מחדש, אני רוצה שזה יהיה דינמי. אני רוצה override על הדיפולטים, אני רוצה לתת טיפה יותר דאטה, לדוגמה. היה לנו איזה משהו כמו 30 ארגומנטים שאפשרו את הדינמיות פה. מה זה DDL? סליחה? DDL, מה זה? DDN, בשורה התחתונה זה קובץ טקסט שבתוכו יש הגדרה של הטבלה. למשל, טייבל A, פתח סוגריים, עמודה א', עמודה ב', מסוג מספר, מסוג אותיות. באבסטרקציה הכי פשוטה שיש, בסדר? למה בחרת בפייתון? בחרתי בפייתון. למה? אוקיי, זו שאלה מצוינת, אבל זה היה בגדול השפה הכי קלה להיכנס עליה באפס זמן. אוקיי? ובלי כל קשר, בזמנו לא היה 4 כלים של DevOps, ופייתון היה בסיס טוב כדי לבנות תשתיות אוטומציה לכל כיוון אפשרי. אמרתי, אז אם אני לוקח אנשים שהם חסרי ניסיון, אני אתן להם משהו שהוא גנרי, כללי, שיהיה להם טוב לכל מה שאני אצטרך בהמשך, שההמשך לא ברור. אז במקום לקנות כלי שהיה מגביל אותי באופציות שלו, אמרתי, לכו תלמדו לקודד, פייתון, תוך שבוע הם התחילו כבר לעבוד. בסדר? זה in a nutshell. איזה
סטים של תוצאות השווית עם הפייתון? זאת אומרת, זה היה בלובים, זה היה קבצי CSV? לא, זה תכלס, בסוף זה CSV. CSV מול CSV. וכמה גדולים הם היו התוצאות האלה? כמה גדול שרק את יכולה לדמיין. בכל מיני אופציות, בכל מיני רמות, וכן יש בזה אתגרים משלו. אז מה הריצה של השוואה של הטסט? טוב, זה אתה בטח קטסטרופה. זה אחרי זה? קטסטרופה. וגם פה היה צריך חדשנות. בגס, אם כבר העלית, אז אני אתן את התשובה. זרקנו את זה בחדרה לדאטאבייס, עשינו סורף והשווינו עוד פעם. אם השתמשנו בדאטאבייס של עצמנו כדי להקל על עצמנו. שזה קצת ככה, אבל אם בדקתי מקודם את הסורט, אז אני יכול לסמוך על זה שהסורט עובד רק בשביל ה-results compare. הרבה דברים היינו צריכים להיות חדשניים, או... יש אנשים שאומרים שצריך להיות עם חשיבה מחוץ לקופסה. אנחנו היינו צריכים לבטל את הקופסה לגמרי, כדי להגיע לחצי ממה שהגענו. אוקיי, אז בין היתר היה להתפשר על מה שאפשר, לא לקנות איזה טרה דאטה או נטיז IBM טיזה רק כדי לראות שהמוצר עובד. נתנצל, פשוט האותיות קטנות. אוקיי, אז מעבר לזה היה גם איזה ראפר סוויט, שפשוט לקחתי איזה מקבץ של טסטים, ואמרתי, הדבר הזה זה hourly, הדבר הזה זה daily, הדבר הזה זה weekly, כדי שיהיה איזה קל יותר לשייך לוגית למה זה טוב, כל כמה זמן זה צריך לרוץ וכדומה. מן הסתם היה מנגנונים של scheduling וריפורטים, כדי להבין מה הולך שם, של deploying, אלרטים, כל מה שיוצא מפרודקשן שלהם, וכן זה... יצא הפרודקשן שלהם. הבדיקה היא בעצם של הדאטאבייס עצמו, לא אלגוריתם כלשהו, לא אלגוריתם, זה דאטאבייס, user perspective לגמרי. אז לגבי הדאטה ג'נריישן, כן. מה ג'נרטת? איזה, כאילו, אוקיי. כל סוג של דאטה, כל זה. הדאטה ג'נריישן היה כלי שקראנו לו ג'ניוטיל, אני טיפה אגע בו בהמשך, אבל אני כבר העלית. ג'ניוטיל זה כלי שכתבנו in-house, בהתחלה ב-CPU שהוא מג'נרט מספרים, דייטים, סטרינגים, עם כל איזה פונקציה כזאת שמג'נרטת בהתאם למה שהתאים לנו, בדאטה דיסטריביושן שונה, ואז ראינו שזה לאט. לייצר דאטה לוקח זמן, אז עברנו פשוט ל-GPU, והגדלנו בערך פי 10 את הזמן ג'נרות. ל-GPU, במקום לג'נרט מעל CPU, ג'נרטנו מעל GPU. שילמנו מחיר, אבל הרווחנו חתיכת ביצועים. אבל אני אשאר כן. בנקודה הזאת. זאת אומרת, הביזנס שלנו טיפה אחר, אבל נגיד ג'נריישן של דאטה הוא סופר חשוב בשני המקרים, והמקרה הנבדק הוא אחר. איך בעצם נגעת בכל הפרמטרים שהיית צריך לגעת, או איך, מה היה התהליך של הכנת הג'ניוטילס הזה? כאילו, איך ידעת מה האורך של המספרים, מה במקרה שלך? נתתי הגדרה מסוימת, גנרלית, כלשהי, רצתי עם זה, קיבלתי תובנות, ואז סטיתי ימינה ושמאלה לפי התובנות. מה זה אומר? דאטה רחב מדי, דאטה יוניקי מדי, ואז בעצם בניתי את הטסטים שלי. מעבר לזה, אנשים לא יאהבו את זה אולי, אבל לקחתי דאטה של לקוח, ובאקסל, page down, page down, page down, ניסיתי לנתח את הדאטה, להבין איך ההיסטוגרמה שלו בגדול נראית. בסדר? אבל... אתה עבדת עם SQL, זאת אומרת, אין לך unstructured database. לא יצר unstructured data. לא התעסקתי ב-unstructured. כל לפי טבלאות מוגדרות כבר מראש. דווקא אני כן מדבר, זאת אומרת, בין גם זה structured data, פשוט... היו פתרונות שניסינו לעשות מעל לוגים, אבל גם שם, כאילו, יש לך הרבה חזרות. אתה רק צריך להבין בערך מה הגבולות גזרה, ונכון, זה לא יהיה טוב כמו דאטה. אתה צריך לייצר את זה כל פעם מחדש, אתה יכול לעלות דאטאבייס קיים. נכון. לעבור על הטיים סקייל ולשנות אותו, זה מה ש... נכון, אם ייצרת אותו פעם אחת זה בסדר, אבל מה קורה אם אתה צריך עכשיו בעצם מפתח שאין לו את הדאטה אצלו, ומדובר על טרה, תעביר את זה ברשת, חנקת את הרשת. עדיף על לייצר אותו שוב, לא? לא יודע, אם כאילו הוא לוחץ על הכפתור שהוא הולך הביתה ובא בבוקר וזה מוכן. לא, אני מניח שגם אתה צריך שונות בדאטה, לא אוברפיטינג, יכול להיות פשוט אוברפיטינג, הדאטה בסדר. יש use cases. יש use cases לכאן או לכאן. הרעיון היה זה שא' יהיה לי את האופציה להגיד, אני משתמש מחדש בדאטה שלי, שוב ושוב ושוב, ולא מייצר אם אני לא חייב, וכן, שאם הלך לי המחשב... כן, אבל הבעיה מהיצירה עצמה זה אם אתה עובר ומכסה את כל הטסט קייסס של הדאטה עצמו. זאת אומרת, אם יש לך פילד שהוא טקסט של 30 תווים... זה בעיה גדולה, אתה צודק.
אז איך אתה תן לי טיפה על זה, אם זה לא יענה על זה, בכיף. בסדר? אז הדבר הראשון שהייתי צריך, בשלב הראשון נתתי למישהי, אמרתי, תפרי, תחשבי על כל שאילתה שאת יכולה לחשוב, רוצי בזמן שאני חושב איך לקחת את הבעיה האבסטרקטית הזאת ולפרמל אותה לאיזו מתודולוגיה שנוכל לעבוד לפיה ולהראות התקדמות. אז היא רצה, יצרה איזה 1,000 שאילתות, קיבלנו תובנות וכאלה, והכל טוב ויפה, ועל בסיס זה, ביחד עם החשיבה שלי, יצרנו מטריצה. ומה המטריצה היא מאוד פשוטה. יש פיצ'רים, הם מתחלקים למשפחות. יש לנו שאילתה פשוטה כמו select A from T, שאילתה פשוטה, או A-1 from T. שאילתות מסוג אגרגציות, שזה sum, average על A from T, ויש לנו joining. זה באבסטרקציה פשוטה, כמובן שיש עוד joining, עוד משפחות, אבל בואו נעשה מטריצה פשוטה. את זה באתי ואמרתי, בואו נעשה במטריצה דו-ממדית, של פיצ'רים בצד אחד, ופיצ'רים בצד שני. למה? כי גילינו שאם אני עושה select A from T ו-select average על A from T, ושניהם עוברים, זה בסדר. אבל מה קורה אם אני עושה את שניהם ביחד? שומו שמיים, חס וחלילה? אז מסתבר שזה לא תמיד עובד. שהמפתחים לא תמיד יחשבו על use cases שגם זה וגם זה עובדים ביחד, ושיש לכם הרבה פיצ'רים, אז פתאום הפרמוטציה של כמות האופציות הופכת להיות גדולה וקשה. אתה מתכוון ביחד, אתה מתכוון בו זמנית? select A פסיק sum A from T. שאילתה שלישית שלמעשה משלבת את השאילתה הראשונה והשלישית. בסדר? אז יצרנו מטריצה של משפחות. כן. אני רואה פה שאתה מדבר על דאטאבייס רלציוני בעיקר, אבל מה קורה עם דאטאבייס כמו בהייב למשל? דאטאבייס לא רלציוני, אין שם טבלאות, זה פשוט הדאטה שפוך שם בצורה כמו ליסטה כזאת. כן. איך מתנהלים מול זה? האמת היא שאני צריך לחשוב על זה, וזה ייקח לי קצת יותר מבשלוף לענות, אז אם לא אכפת לך, אני נעשה את זה בסוף ההרצאה, ואשמח לענות על זה. בסדר? פשוט אין לי תשובה מוכנה בראש. אוקיי, אז יצרנו את המטריצה הזאת, המטריצה הזאת מן הסתם יש לה מחירים מאוד כבדים, מן הסתם אם תשימו לב, יש פה דופליקציה, ויש פה טסטים שחוזרים על עצמם, ואז צריך לנהל את זה ולהיזהר מזה. אז מן הסתם העברנו איזה קו אלכסוני, וויתרנו על כל מה שמעלה, והתמקדנו בכל מה שנתחת, ועדיין עשינו לזה אופטימיזציות, העפנו מה שלא צריך, זה לא באמת היה כל המטריצה, כל המשולש התחתון, אלא פשוט עשינו חשיבה שם. אז איזה אתגרים יש שבודקים שאילתות? א', המוצר לא תומך במידע בינארי, אז במרכאות היה לי בעיה יותר קלה. היה צריך להימנע מחזרות של שאילתות או חזרות של טסטים במקרה שלנו. היה צריך להבין שמשנים את הדאטה טייפ, אז זה למעשה שאילתה אחרת. select A from T שונה לגמרי אם ה-A שלך הוא int או string או daytime וכך הלאה. ריינג'ים, בייסליינים, איך אני מייצר את הדאטה, איך זה משפיע על הטסטים שלי, כן, פה ריינג' שונה, משנה את השאילתה לגמרי, או את ההצלחה או כישלון של הטסט. דיוק, זה בעיה שחזרה על עצמה. מסתבר שדאטאבייסים שונים מחזירים תוצאות שונות אחרי הנקודה בפלוטינג פוינט. לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל אני גיליתי את זה בדרך הקשה. אז גם שם היינו צריכים להתמודד עם בעיות. לא יכולנו להשתמש בדאטאבייס יקר כמו נטיזה כדי לבדוק את עצמנו, אז היינו צריכים לעשות כל מיני פשרות ולהתייעל שם. היו כל מיני מקרי קצה של SQL שכל ונדור מתנהג אחרת ומחזיר את התוצאה אחרת לגמרי. כמו לדוגמה, סורט. אני עושה select A from T, אז אני מקבל את המידע descending, בדאטאבייס אחר זה יהיה ascending. אז אני צריך לדעת להתמודד עם זה בפתרון שלי, הדאטה הוא אותו דאטה, הוא רק מסודר אחרת. מה, זה לא נכון? כן נכון? יהיו מקרה קצה שבו התוצאה חוזרת עם נל או בלי נל, תלוי באפיון של הפיצ'ר, בשאילתה גם, היינו צריכים מקרים מאוד ספציפיים, לא מז'וריים. מן הסתם הפורמט של הדייטיים היווה בעיה, כל דאטאבייס הדיפולט שלו הוא טיפה שונה. פיצ'רים שלא נתמכים אצלנו או דאטאבייס מתחרה, זה יצר בעיה בשתי הכיוונים.
דיברנו על הדופליקציות במטריצה של הטסטים, והכי הכי קשה, כתבתי שאילתה, זה טסט טוב או לא? לא היה דרך לדעת את זה בקלות. לא משנה כמה ישבתי עם המפתחים וכמה הערכתי. חשבנו שלא, חשבנו שכן, אבל בפועל היינו צריכים להריץ את זה ולגלות. אתן לכם דוגמה, select A מינוס מינוס 1. A מינוס מינוס 1, מה זה למעשה? A פלוס 1. קיבלנו תוצאה שגויה, כי הקומפיילר לא יודע לאכול מינוס ומינוס. אוקיי? סליחה, מה לגבי שפות? מה איתם? צריכים לתמוך בשפות שונות? ב-SQL? מה? הדאטה. הייתם צריכים לייצר דאטה שיש בו גם... כן, לשמחתי זה היה בעיה של מישהו אחר, עזבתי מתישהו את החברה. כן, גם אנקודינג שונה וכדומה, בטח. אני חם רק מלהיזכר בזה. אז אתגרים עם small data. בגדול, ב-small data היה אתגרים קטנים יותר, אבל יש לכם בעיות ברגע שאתם מדברים על unique values, אם זה per chunk של כמות שורות, אם זה per column, שאנחנו מדברים ב-columnar database, אם זה בערכים עצמם, שהם נומריים או סטרינגים, באורך של הסטרינג, ככל שיש לך סטרינג יותר ארוך, זה קשה יותר, האם הוא מקמפרס, כן, לא. במספרים היו בעיות של floating point, overflow. בגלל שזה בעיות ביג דאטה, אז ניסינו לעשות כל מיני דברים כמו select sum על column שהוא big int. אז איזה דאטה טייפ יכול להכיל כאילו את הסם של האגרגציה של העמודה עם טריליון רשימות של ביג אינט. אין כזה דבר, אז נהיה overflow ואז המספרים כאילו חזרו על עצמם והיה טררם שלהם סביב העניין הזה. אתגר נוסף שבאים לדבר על ביג דאטה באזורים שלנו, יש פה איזו רשימה של דברים שצריך לקחת בחשבון, אם זה ה-DDL, מי שאל? אתה? בהגדרות של הטבלה, הדאטה יכול להיות עם ערכים שהם nullable, לפעמים כן, לפעמים לא. דחוס, כן או לא. lookup זה אומר כאילו לקחת סטרינג ולהמיר אותו לאינט מאחורה כדי לעשות איזה סוג של אופטימיזציה. אפשר לחלק את הדאטה בכניסה לפרטישנים by day, by hour, by week, אז הסידור על הדיסק הוא טיפה שונה. ואפשר להתחבר לדאטאבייס בקונקטורים שונים, אם זה JDBC בג'אווה, אם זה ODBC וכדומה. על כל אחד מהדברים האלה, רק את זה שיניתי, עוד לפני הגודל, חשפתי בעיה. אז על המטריצה של מקודם תפעילו עוד מטריצה חדשה, שנו את כל זה, שבממד אחד זה סוג הדאטה טייפ, ובממד אחר זה מן הסתם הגודל של הדאטה. ככל שאני גודל בדאטה, גיליתי בעיות אחרות, בואו נקרא לזה ברכיים חדשות בכל מקום. אז כמו שאמרנו, יש הרבה אתגרים. האתגר הראשון היה איך מג'נרדים דאטה, דאטה לוקח זמן, אז ניצרנו את הג'ניוטיל. גודל החומרה זה אותו גודל חומרה או שעשית לזה סקייל? כי הרבה ערך משתנה מסתם לפי הגודל של התשתית שיש לך. שאלה מצוינת, אין לזה כן ולא פשוט. בגדול, בכל דאטאבייס התשובה היא כן, בדאטאבייס שמבוסס GPU, זה טיפה שונה להסתכל על זה, כי רוב הבטלנק הוא באזור ה-GPU. כלומר, אם השווה את ה-GPU ל-GPU, אז כן, ככל שאתה מגדיל את ה-GPU, עושה אותו יותר חזק, מן הסתם אתה מקבל יותר ביטוי. כן, אבל עוד פעם. חלק מהבעיות היו קשורים לסוג ה-GPU, מעט מאוד, וחלק זה סוג החומרה, כמה דיסקים יש לך, כמה הם מהירים, ניגע בזה בהמשך, כמה קורים יש לך, כמה רם יש לך, מה גודל הנטוורק שלך, הקאשינג, מערכת הפעלה, בלה בלה בלה. אז על מה בחנת אבל את הטסטים האלה שדיברנו? חומרה אחידה. שאלה מצוינת. אחידה? אחידה across the board. X מכונות? מעט מאוד מקרים של תקלות קרו בגלל ששיניתי את החומרה. ושינית את הגודל ואז ראית איך זה משפיע על הגרף? בטח. ולזה יש? זאת אומרת, יש לזה אימפקט. לא, ממש לא. ב-GPU שום דבר לא נהיה, זה הכל בערך.
לא בדיוק בערך, זה הכל אקספוננציאלי. אפשר להתייחס לזה קצת יותר? אני אנסה, וגם אם לא, חושב איתי אחרי זה, כן, סביר להניח שיהיה לי מה להגיד על זה. דיסק פייס. נגיד ואני רוצה לבדוק טסט שיש בו 100 טרה. איפה שומרים את ה-CSV של ה-100 טרה? אין לי סטורג', אני חברת סטארט-אפ, במקרה הטוב יש לי איזה כמה דסקטופים ואיזה שרת איור שדחפתי בו את כל הדיסקים האפשריים. איפה אני נוחף את זה? אז זה אתגר. ה-Results Compare, כמו שדיברנו קודם, איך אני עושה Results Compare לתשובה שחוזרת בגודל הירח? נקודה שנייה לא התייחסנו. נקודה שנייה, reproducibility. כן, כי הזכרנו את זה בעבר, אני רוצה לשחזר, גיליתי באג, אני רוצה לשחזר את זה אצל מפתח שלא יריץ את הטסט אצלו. אז מה, אני אשבית את האוטומציה שלי כי הוא צריך יומיים לעבוד? זה בעיה. צריך ליצור לו את זה אצלו. זה שחזור של הבעיה או שחזור של הדאטה? גם וגם. כדי לשחזר את הבעיה אתה צריך לשחזר את הדאטה. עכשיו אתה צריך לבחון מה הדרך הכי מהירה לעשות את זה, להעתיק לו את הטסט as is עם כל הדאטה, או ליצור לו. ג'ן יוטיל יצר לך דאטה מסוים. כן, זהה. מה זה? זהה למה שיצרתי במקום אחר. זה הקטע שלו. תמיד מייצר אותו דאטה? לפי הג'ייסון. אם אמרתי לו תעשה, בוא נקרא לזה דאטה מסוג השטג 1234, רס בינאמו זה מה שצריך לצאת. אני ממש משווה, אני מריץ על זה השינג מקניזם ומשווה שזה זה לפני שאני מתחיל. אחרת זה לא זה, ואז כל הקטע של לשחזר מחדש. זה זהה להגדרה, אבל זה לא אותו דאטה... אותו דאטה, אותו דאטה. אם זה לא אותו CSV, זה לא אותה בדיקה בעולם שלי. בסדר? בגלל זה היה בעיה קשה, בגלל זה היה... דרך אגב, סתם בשביל הקטע. ב-99% מהמקרים זה היה אותו דאטה. ב1% מהמקרים היה לי חומרה עם הבדל של 2, כי בכל זאת גדלנו, אז קנינו עוד כמה דסקטופים, החליפו CPU, הג'נרוט לא היה אותו דבר. אז הייתי צריך להעיף מכונות שהן לא זהות, רק כדי שהג'נרוט שלי יהיה אותו דבר. זה אומר לזרוק למפתחים דסקטופים ישנים, רק כדי שיהיה לנו אותו ציוד, אותו ג'נרוט. בסדר? מה זאת אומרת? מה, הקצב? לא. התוצר של הרנדום. הרי אתה משתמש בפונקציה הרנדום, אז הרנדום לפעמים במקרה קצה מייצר רנדום אחר לגמרי. אמור לייצר משהו. מסתבר שלא. אתה יכול לאלץ אותו להיות פסאודו רנדום. רנדום שהיה נוח לי. בואו נקרא לזה ככה. רנדום שיכולתי לשחזר. הפעם הראשונה זה רנדום, השאר זה שכפול. נטוורק. יש לי 100 טראבייט CSV, מה אני אתחיל להריץ את זה בתוך החברה, יהרגו אותי כולם. אורדר. דאטאבייס לא מתחייב לסדר של התוצאות. זה יוצר בעיה. איך אני כאילו בודק שהכל כאילו לא מובטח לי. זה שקף שאני לא ארחיב עליו, אבל אפשר לדבר עליו. רצף של שאילתות יוצרים flow. נגיד, ETL שאני רוצה לעשות. או שזה עובר, או שזה לא. זה גם משהו שבנינו לו טסטים פריימוורק נפרד. אוקיי? אני רק זורק את זה כאגב וממשיך הלאה. אז קצת מטריצות. הדבר הזה רץ 24/7. סליחה, הדבר הזה רץ 24/7, קלאסטר של 50 מכונות שכלל דסקטופים, מספר שרתים, לקראת הסוף גם איזה סטורג' עצפני כי פינקו אותי כי גדלנו, וסוויץ' בקבון כזה טוב כמו שצריך מאחורה. מן הסתם הייתי צריך לעשות ליירינג של סקיידולינג כדי שזה ייתן תובנות. ככל שאני תופס את הבעיה מהר יותר, הסיכוי לטעויות בהמשך נמוך יותר, ואם אני תופס את הבעיה מאוחר יותר, אני משלם מחיר יותר גדול בלתקן את זה, כולכם מכירים את זה. אצלנו זה פשוט לקח הרבה יותר זמן, כי זה ביג דאטה, אז התוצאות לקחו להם יותר זמן, התובנות יותר זמן. אז הייתי צריך מכונה שעושה פר קומיט, מריצה איזה סט של סאניטי, רק כדי לתת ריספונס מהיר למפתח, כדי שהוא יוכל לעשות את ה-gated check-in שלו. הקומיט שלך בסדר, אתה יכול לעשות קומיט, אוקיי? לאחר מכן היה בלי כל קשר, קלאסטר שלהם שמריץ hourlies על כל קומיט, סליחה, כל שעה, על הקומיט האחרון. אז כל שעה היה לי איזו תובנה, הכל בסדר, הכל בסדר, הכל בסדר, אם לא, עוצרים הכל, רק שעה הלכה לאיבוד, גג שעה הלכה לאיבוד, הכל בסדר. וויקלי מן הסתם כלל את הבדיקות הארוכות. סליחה, זירו דאטה זה אומר שזה רץ כאילו בלי דאטה, רק כן. סינטקס? מסתבר, זה כאילו קומפילר, מיני קומפילר. רק את הקומפיילר הוא בדק, הבחנה מצוינת. 90% מהתובנות הגיעו בכלל מזירו דאטה. 10%
מדאטה וביג דאטה, אתה צודק. דיילי מן הסתם הרצנו ב9 בערב, עד 9 בבוקר, כדי לדעת אם האחרון המפתחים לא דפק משהו, שהוא לא דפק את המפתח שבא בבוקר, הוא יכול להמשיך לעבוד, זה היה מאוד מאוד קריטי, זה למעשה היה הפרודקשן שלנו של הקלאסטר הגדול. מן הסתם היה גם שבוע weekly טסטים יותר ארוכים ו-monthly. hardware perspective, רק כדי לסבר את האוזן, 50 דסקטופים, דיברנו על זה, עלויות, וגם hardware uniformity, הייתי חייב שמה שהמפתח עובד ומה שאני עושה עליו אוטומציה יהיה זהה. לא משהו יותר מדי חזק, אבל הכי חזק שיכולתי לדחוף, זה אומר מקסימום קורים, מקסימום זיכרון ודיסק אחד של 4 טרה. היו לי בהתחלה שרת אחד, אבל לקראת הסוף היה לי 10 שרתים. מדבר על תהליך של 4 שנים. מדובר על שרת שתהיו, דחפנו עליו 128 ג'יגה, 16 דיסקים ו-GPU של NVIDIA K40. סטורג' אחרי הרבה מחקר מאוד גדול לקחנו סטורג' של DDN של 200 טרה, גם כדי שהוא יוכל לעמוד בקצבים של ה-GPU, זה לא היה טריוויאלי. סוויץ' רק כדי לדבר בין השרת לסטורג' וסוויץ' כדי שכל הקלאסטר יוכל לדבר אחד עם השני. מה האתגרים היו ברמת התחזוקה? קודם כל היה להבין את הבעיה של הביג דאטה, מאיפה הבעיות של ה-IO pattern מגיעים. זה להבין את ההבדל בין ה-OLTP ל-OLAP, איך זה מתנהג ב-IO. מה ההבדל בין דאטאבייס שהוא קולונר ל-Row-based, ביצועים שונים. אתה בא ללקוח, הוא אומר, אצלי זה רץ לאט, אני צריך להעריך כמה זה ירוץ אצלי, לבנות את ה-use case, לבנות את האוטומציה. גודל הדאטה, דיברנו. כמה אחוז מהשאילתה זה read only וכמה זה write only. write כידוע זה בעיה יותר קשה מאשר read. למשל אגרגציה, אני רץ על כל הדאטה שלי, קורא אותו ובסוף כותב שורה אחת של זה הסכום או הממוצע. סיקוונשל או רנדום, האם הדאטה שלי מסודר אחד על השני קרוב, או שזה רנדומלי ואני צריך להתרוצץ על כל הדיסק ואז מעט את הביצועים וחונק את המערכת. האם זה מידע שהוא נכתב זמנית כמו בג'וין, הוא עשה איזה חישוב בין איזה 2 צ'אנקים של 2 טבלאות, חישב איזה חישוב זמני, הוריד שנייה לדיסק, הוא צריך לעבור לצ'אנקים הבאים, לחשב אותם, ואז לחבר את הצ'אנקים עוד פעם, ואז נוצר איזה פירמידה של צ'אנקים זמניים, גם זה, מעט. latency throughput, לא נרחיב על זה, single threaded או multi threaded, power query או production, רק להבדיל בין השתיים, האם אני מריץ שאילתה אחת ומנצל 100% מהמשאבים של השרת, או שאני נותן לכל אנליסט לעבוד על הדאטאבייס שלי. זה 2 use cases שונים. האם במידה שלי קר או חם, האם אני רץ על כל ה100 טרה שלי או לא רק על הטרה של החודש האחרון וכדומה. מבחינת המשאבים, האתגרים של האופרציה. היינו צריכים להבין כמעט על כל דבר, מה המשמעות מבחינת RAM, מה המשמעות מבחינת קאשינג בכל הרמות, אם זה ב-CPU, אם זה ב-RAM, אם זה בקונטרולר, אם זה בדיסק, סוואפינג, מטריצות של המערכת הפעלה, יש הרבה טיונינג שאפשר לעשות שם, לדוגמה Open Files. חסמים התיאורטיים, פה אני יכול להרחיב, אז מישהו שאל פה. לכל חומרה יש חסמים פיזיקליים. צריך להכיר אותם, אצלנו נתקלנו בהם מהר מאוד. סתם בשביל לסבר את האוזן, CPU, מישהו יודע כמה דאטה הוא יכול לאבד פר סקנד? מישהו יודע שפשוט יצעק כאילו. 50 ג'יגה. אם אתם צריכים לאבד יותר מ-50 ג'יגה בשנייה בשרת אחד, נכון להיום זה אתגר מאוד גדול שאינטל עובדת עליו, או כל יצרן של מעבדים. אבל אמרת שעבדתם עם GPU בכלל. נכון, אבל איכשהו המידע צריך להגיע ל-GPU, ולצערי הוא עובר דרך ה-CPU. באיזה, מה שמנהל את הזיכרון ואת העבורה של הדאטה. יש לך איזה כאילו סוג של אופטימיזציות וכאלה, אבל עדיין. יש לך בכל רכיב חומרה את הצווארי בקבוק שלו, והיינו צריכים להכיר אותם לעומק. לדוגמה, סוג הדיסק, סוג הרייט קונטרולר, אפילו דבר פשוט כמו הפייל סיסטם. עשינו מחקר של חצי שנה על סוגים שונים של פייל סיסטמים שונים, איך זה יכול לעזור כדי לשפר את הביצועים. ומה התכוונתם בסוף? סליחה? איזה פייל סיסטם, המוצר שלכם בעצם, איך תלברתם אותו ללקוח? נתתם קופסה. קופסה. ואיזה פייל סיסטם השתמשתם בסוף? השתמשנו בכמה. XT4, XFS, GPFS, ZFS.
בתכל'ס זה תלוי הפתרון, האם יש לי סטורנג' מאחורה או לא. אם אני רק עם הקופסה של השרת, השתמשנו ב-XT4 כי בטורפוט הוא הכי טוב. זה עונה על השאלה? כן. מגניב. אם אתה רוצה, אפשר להמשיך על זה אחר כך. כל מיני אזורים נוספים היינו צריכים להבין. CPU לדוגמה, כל הנושא של הייפר-טרדינג, אני בטח שאתם מכירים, מה שמאפשר לקחת קורים פיזיים ולעשות להם וירטואליזציה, ואז המערכת ההפעלה רואה על כל קור 2 קורים. נשמע מדליק, נכון? יותר קורים, יותר ביצועים. מה? במקרה שלנו זה לא היה רלוונטי, הייתי צריך קור אחד, רק שיעבוד הכי מהר שאפשר. אז הייתי צריך לבטל את ההייפר-טרדינג, כדי לקבל יותר טרופוט. נטוורק, חסמים של נטוורק, להבין מה ההבדל בין לקחת כרטיס רשת של 40 ג'יגה ל-25. מישהו רוצה לדעת מה ההבדל? מה יותר מהיר? 40 ג'יגה ביט או 25 ג'יגה ביט? התשובה היא תלוי. מה קצב הדאטה שאתם מעבירים בטרד אחד? בכרטיס של 40 ג'יגה יש 4 צ'יפים של 10 ג'יגה ביט. זה אומר, רס בין עמו לא תעברו יותר מ-10 ג'יגה ביט, שזה בפועל ג'יגה וקצת. ב-25 ג'יגה ביט זה צ'יפ אחד של 25 ג'יגה ביט, בפועל פי 2.5. אוקיי? חסמים תיאורטיים. PCI Express מן הסתם, יותר ערוצים וכדומה. דיברנו על סוגי דיסקים, דיברנו על אחדות חומרה, דיברנו על להיפטר מחוליות חלשות, לא ארחיב על זה יותר מדי. DevOps Perspective. דיברנו על זה בהתחלה, למה פייתון? היינו חייבים להיות גנרים, להמציא גלגלים כל הזמן, אז דאגתי שזה יהיה כמה שפחות גלגלים, כדי שנשען על כמה שפחות סקיסטים שנצטרך לרכוס. החיסרון של זה, היינו צריכים לכתוב הכל. היתרון של זה, היינו lightweight, זאת אומרת continuous build כתבנו בשעה. לקחנו מכונה עם 8 GPU, אמרנו על כל קומיט, קח GPU, תתחיל לעבוד. לא היינו צריכים יותר מ5 קומיטים בשעה, אז זה הספיק לנו. אבל מצד שני, לא היינו חסומים בכלים אחרים. דיברנו על כל השאר פה, נקודה פה זה על הוולידציה של האוטומציה, מעל השכבה של האוטומציה, שמנו שכבה נוספת של אוטומציה שקראנו לה וולידציה, שהיא רק בודקת ומאשרת שכל מה שחשבנו שהאוטומציה עושה, קורה. לדוגמה, האם הטסט באמת התחיל לעבוד, ולא רק לחץ. האם הוא באמת עבד על הקומיט האחרון, וכך הלאה וכאלה. מבחינת תשתיות, מן הסתם, היום זה נורא ברור לכולם, אבל אז עוד לפני שהמציאו את המושג DevOps, היינו צריכים לבנות Continuous Integration, Continuous Deployment ו-Continuous Testing. לקראת הסוף הרמנו קלאוד, אז זה כבר היה מאוד מתבקש. היה לנו, כמו שאמרתי לפני רגע, אנחנו כתבנו הכל. Lightweight לגמרי. ה-CI סרבר כתבתם את זה? בדיעבד יש לך את כל הכלים היום, אבל... גם לפני 4 שנים. כן, פה זה חטא שלי, לא הכרתי אותם כי הייתי עמוק בעשייה שלי ואפילו לא יכולתי לחשוב על מישהו שידבר איתי על עוד איזה טכנולוגיה, עוד איזה סקילסט. אבל אתה צודק, בדיעבד, אם היה לי את הזמן, היה לי את האנשים, בטח מטמיע כלים כמו כלום. אבל אני שוב אומר, זה לא יצריך יותר מדי מאיתנו, ממש כלום. שעה, continuous build. שעה. אוקיי, מבחינת ה-innovation, כמו שדיברנו, היינו צריכים לחשוב כל הזמן מחוץ לקופסה. עשינו הרבה דברים כדי לחסוך זמן. כל הקטע ב-innovation היה לחסוך זמן, להוריד עלויות, לחסוך זמן, להוריד עלויות, לחסוך זמן, להוריד עלויות. אם זה היה להשתמש ב-GPU כדי לג'נרט מחדש את הדאטה, רק יותר מהר, אם זה היה להשתמש בתוצאה שכבר קיבלנו מהמייקרוסופט, אז למה להריץ את זה עוד פעם? מייקרוסופט מחר יחזיר את אותה תוצאה, אז אני כבר אשמור את התוצאה שלו, יריץ את זה האש, רק יוודא שאני מריץ עוד פעם, ועשיתי את התשובה שלי, שההש שלי זהה להש של מייקרוסופט. זה גם חסך המון זמן. אם זה קאשינג של תוצאות, אם זה קאשינג של CSVים למיניהם, אם זה טריק שעשינו כדי לייצר 100 טרה. לקח לי הרבה זמן לעלות על זה, אבל כדי לעשות טסט של 100 טרה, לא באמת צריך לייצר 100 טרה. נשמע דבילי, אבל כשאתה עובד עם מידע סינתטי, ושאתה מכיר את הדאטה שלך לעומק,
ואתה מבין מה זה SQL למעשה. למעשה SQL זה כמו פילטר באקסל שבו אני חותך את הדאטה שלי איך שאני רוצה. אז סידרתי את הדאטה מראש כמו שרציתי, שהוא ייחתך כבר בשאילתה כמו שרציתי, מה שמראש עזר לי מאוד בייצור של הדאטה. מה זה אומר? אני אצייר פה על הלוח, אם המצלמה תוכל לעבור לשם. יש לי 100 טראבייט, אוקיי? אני החלטתי, קודם כל מה החסם העליון של הדאטאבייס המתחרה, לא נגיד את השם של ספציפית ה-use case של מה שעשיתי פה, הרצתי 1 טראבייט, הרצתי פה 1 טראבייט, זה המקסימום שהדבר הזה יכול לשרוד. אמרתי, אוקיי, זה המקסימום של המידע האמיתי שאני מג'נרט, ואז אני קורא לזה junk, ולזה מידע אמיתי. פה יש 99 טראבייט, ואז בניתי את כל השאילתות שלי בצורה כזאת, שהם אמורים לתחקר למעשה פול סקן 100 טראבייט, כי בניתי את זה שזה מעורבב יפה בפנים, אבל בפועל בשליפה הוא יצטרך רק לשלוף לא יותר מ1 טראבייט, גם פה וגם פה, ואז פה יכולתי להעביר 1 טראבייט, אז למעשה לא הייתי צריך דאטאבייס מתחרה שהייתי צריך לעבוד על 100 טראבייט, ואצלי אילצתי אותו להזריק 100 טרה בפנים, אבל למעשה זה הזרקתי 1 טראבייט אמיתי, 1 ג'אנק, ואת זה פשוט הזרקתי בלופ. אז חסכתי למעשה 98 טראבייט של דיסק ספייס. את הלוגים. המערכת אוטומציה יצרה לוגים כדי להגיד לי הטסט עבר וטסט לא. מדובר על כמה מאות אלפי שאילתות. אז למעשה יצרתי אותם בפורמט של CSV ודחפתי אותם בחזרה לסקרים ותחקרתי אותם בחזרה ומעל זה בניתי את הריפורט סרבר. אז היה לי ריפורט סרבר שמתחקר דאטה מאוד מהר ומחזיר לי את אותו תובנות בסוף טסט בשיא המהירות. אם זה היה להשתמש ב-ZFS פייל סיסטמים בשבילך כדי לקחת את כל הדיסק הלא מנוצל ב-50 דסקטופים האלה ולהגיד אוקיי, אני שומר על ה-ZFS הזה את ה2 טרה שלי, אבל זה למעשה מפוזר על כל ה-50 מכונות. אוקיי? גריד של GPU, כדי לחסוך פוטפרינט, זה משהו שעשינו בחומרה, להשתמש ב-GPU שמחולק בפנים לכמה GPUים קטנים, ואז אפשר, היה אסנצ'לי לבנות חדר שרצים דחוס יותר ולהריץ יותר טסטים. לא הוצאנו את זה לפועל בגלל עלויות. וירטואליזציה של GPU, יש הרבה פרויקטים בשוק שמאפשרים לעשות וירטואליזציה, ביניהם דוקר, לא לקחנו את זה רחוק כי זה היה מסובך מדי, ארקודה, בדקנו את זה, זה עובד פנטסטי, אבל לא היה זמן ליישם את זה. לאחרונה גם יצא אמזון P2, שזה מכונה וירטואלית שמחוברת ל-NVIDIA K80, אבל גם, אני מדבר איתכם לפני שבועיים, זה כבר לא רלוונטי לאז. אתגר נוסף היה בבניית הצוות. נכון לאז, זה שינה לי את כל הקונספציות לגבי צוות QA. הצוות הגיע, מעבר לזה שהוא לא הבין בהגדתה והוא היה חסר ניסיון, הייתי צריך להכשיר אותם אחרת. זה לא רק QA, זה פתאום גם לכתוב פייתון, ופתאום הם צריכים להבין מה זה ביג דאטה, ומה זה DevOps, ובכלל כאילו איך לחשוב מחוץ לקופסה, שזה שיטה בפני עצמה, וצריך להתרגל לזה, וזה לא תמיד בא בטבעיות. בקיצור, זה חבר'ה שבאמת עשו מעבר מאוד חד ממה שהם רגילים והם מצהירים על זה, וכל זה היה כדי לעמוד בגודל האתגר שעומד מולנו. אז יש הרבה עשייה סביב איך לבנות את הצוות הזה, נורא קשה לבנות צוות שעושה את כל הסיפור הזה בזמן קצר עם מעט משאבים, ועם חיוך על הפרצוף. כן, כי זה היה מתסכל, אז חשוב מאוד לשמור על חיוך. מה זה זמן קצר? כמה זמן? ספרינט, אתה משחרר גרסה. בספרינט הזה היית צריך כבר לאשר שהספרינט יסתיים, לאשר שהפיצ'רים עובדים, לתחזק את הקלאסטר שבודק מאחורה את כל הפיצ'רים הישנים רק כדי שלא יהיה גרסה, להמציא פיצ'רים חדשים באוטומציה, ולעשות פעולות דב-אופסיות פשוטות של תחזוקה. אז לעשה דה פקטו 25% מהזמן שלהם היה על בדיקות, וכל השאר התחלק בצורה שווה על כל מה שתיארתי. רק כדי לסבר את האוזן, את השלד הראשוני של המערכת לקח לנו שנה לבנות, עם כל הטסטים, כדי להביא את ה-coverage מ-20% ל-90%.
ה-70% האלה של ה-coverage של הבדיקות, להגיד, אוקיי, המוצר הזה עכשיו עבר בדיקות, לקח לנו שנה להגיע למערכת אוטומטית, שאתה לוחץ קליק, בוף. 6 אנשים. ב6 אנשים, שעבדו 12 שעות ביום, 5 ימים בשבוע, וזה רק מה שהם דיווחו בשעון. אני יודע שהם עשו הרבה יותר. אני יודע כי אני הייתי צריך לענות לטלפון ולמיילים בשעות לא שגרתיות. אז קצת על התובנות, זה שקף אחרון לפי דעתי. היה מאוד קשה להגיע ל-100% coverage. עלויות היה אתגר גדול איך לא לגרום לחברה לפשוט את הרגל מהצורך לבדוק את המוצר. מאוד קשה לעמוד בלוחות זמנים עם ביג דאטה, אתה יודע איפה אתה מתחיל, אתה לא יודע איפה אתה מסיים. יש ריפל אפקט across the board, כלומר, אם ה-R&D לא עומד בלוחות הזמנים, זה בסדר, זה דילי של שבוע, שבועיים, חודש, לא משנה, משהו מוגדר, מדיד. אם ה-QA של ביג דאטה לא עומד בלוחות זמנים, זה יכול להיות חודשיים דילי, ופתאום כאילו צריך להזיז את הפגישות ביזנס בקוורטר אחד קדימה. אז פתאום נהיה הרבה יותר קריטי לחברה. אחת העלויות דיברנו, רוב העלויות היה על העובדים ולהכשיר אותם, זמני ריצה, תחזוקה, החומרה מן הסתם, innovation כמו שדיברנו היה על לעשות יותר בפחות, כל הזמן להשתפר, ולהימנע מבעיות ביג דאטה אצלנו, אוקיי? ולהשאיר אותם רק לאזור של המוצר. כלים מהתעשייה יש, נכון, זה מצריך סקילסט, זה מצריך לאנשים, זה מצריך זמן, זה מצריך כסף, לפעמים זה אופן סורס, זה בסדר, לא תמיד זה נתן לנו מענה, וכמו אצלנו במקרה זה היה פשוט כל המערך מסביב. לחלקנו הרבה ידיים, זה חשוב, אבל צריך לשמור על האיזון בין הביזנס לטכנולוגיה. מה שאמרתי קודם, לא לגרום לחברה לפשוט את הרגל בגלל שיש לי תוכנית חומש לאוטומציה. take away message. אם זה ברמת המתודולוגיה, שיש לכם קלאסטר עצבני של ביג דאטה, תעשו את ההפרדה בין כניסה, יציאה, וכניסה ביציאה בנפרד. אם זה ברמת הצוות, כל האזורים שדיברנו, אם זה סקריפטולוגיה, אם זה engineering, אם זה DevOps, אם זה innovation, אם זה כל הזמן לחשוב יצירתי, כל זה כל הזמן להשקיע. מבחינת האוטומציה כאוטומציה, זה מוצר, אל תתבלבלו לרוגע. רצוי ממש יהיה לאוטומיישן ארכיטקט, וזה PM, פרודקט מנג'ר, מי שלא, כי זה מוצר בתוך מוצר, כלומר יש את המוצר הראשי ויש ציר מקבילי של עוד מוצר שהם אמורים לעבוד ביחד. אם זה צוות סקראם, פנטסטי, גם הולך, אבל תתייחסו לזה כמו אל מוצר, מישהו צריך לעבוד עם זה. זהו, תודה רבה לסיטי, וספציפית לאסף שיושב שם בסוף, שקיבל אותי, נתן לי להרצות בפניכם על ההזדמנות. תודה לכם שבאתם, והחזקתם מעמד שעה ומשהו. תודה לפייפל שעשו איתי חזרה גנרלית ונתנו פידבק מקצועי. זהו. שאלות. אז ככה, לגבי... כן, כן, בבקשה. דיברת על... שנייה, רגע, אנחנו מצלמים, נכון? תודה. דיברת על הבדלים בין הזמן שלוקח ל-R&D, זאת אומרת הדדליינס, לבין QA. ההבדלים שב-R&D זה מדיד, ב-QA זה פחות מדיד, ודיברת על הצורך ב-DevOps, והתייחסת ספציפית ל-QA Automation. אז שתי שאלות בעצם על חלוקת עבודה בין R&D לבין QA. חלוקת עבודה או תעדוף? חלוקת עבודה, ביניהם, זאת אומרת DevOps זה איזשהו משאב R&D שיעשה קוד. כל השאר שהם לא ייגעו. ה-DevOps לא היה, זאת אומרת לא היו DevOps שנתנו שירותים ל-R&D? נתנו שירותים, אבל שירותים עוטפים. ה-DevOps בתפיסה שלי זה כל מה שקורה מהרגע שעשית קומיט עד הפרודקשן, כולל פוסט פרודקשן. זה אומר, המצר כבר עובד, אם זה אונסייט ואם זה קלאוד, מנגן, לעבוד ולדאוג שהוא מנגן כמו שהוא חושב, ולהביא תובנות אחורה כל הדרך לשרשרת DevOps. אז כן, לתת למפתחים לעשות את מה שהם צריכים, ולתת להם שירותים עוטפים, אם זה CI, אם זה Continuous Build, Continuous Packaging, וכן, בחלק מהחברות צריך גם את זה. ולתת להם תובנות של חבר'ה נשבר הבילד, למרות שהם מקבלים מייל, לבוא, לשבת איתו, לעזור לו.
לתת לו אפילו את התחושה של כן, זה לא אצלי, זה אצלך, הנה תראה, הלוגים מראים שזה קריסה וכזאת וכזאת, ארור כזה וכזה, זה אומר זה בא את כל נקודה. אוקיי? לנסות להימנע מהסיטואציה כמה שאפשר, אם זה ברמה תהליכית או אם זה בתקשורת של זה אני, זה אתה. אוקיי? אם זה DevOps והקירות תחת R&D, אם זה זה לא משנה, אם זה סקראם. הכוונה היא, היו DevOps? בטח. ל-R&D השתמשו, ול-R&D היה קלאסטר משלהם ולקירות לא. קלאסטר אחר? ל-R&D לא היה כלום חוץ מהדסקטופ שעליהם הם פיתחו. הבנתי. והם אף פעם לא בדקו את הקוד שלהם? לא, לא. היו רמות שדיברנו על סניטי, אאורלי וכאלה, אז היה את הסניטי שלהם, היה איזה קלאסטר רק שיעשה אאורלי, ומהאאורלי הם היו פידבקים מקבלים, זה מה שעניין אותם, לא כל השאר, ודי בצדק. והצוות שלי לקח את זה מהרמה של האאורלי ואילך. זה אומר, אם דוח האאורלי נכשל, הוא כבר יודע איזה מפתח זה, כי זה כותב לו, אנחנו למפתח אומר לו, תקשיב, זה נראה כאילו זה אצלך, או שמע, זה טעות שלי, עליי, אני אטפל בזה, תקשורת. וברמת הדיילי, לתחקר את זה בבוקר, להבין למה זה נכשל, למה זה נכשל, לפני שניגשים לפיתוח, להגיד להם, זה לא אצלי, זה אצלך, לא, לתחקר. R&D לא עשו טסטים בגדול על מסות של דאטה. לא, היה חשיבה סקראמית, זה אומר, תוך כדי הספרינט, היה איש QA שהשתמש במערכת אוטומציה, כתב את הטסטים ומיום ליום נתנו פידבקים אחד לשני. לגבי הדאטה אינג'קשן, כאילו סינתטי, שני שאלות. אחד, השתמשת באיזושהי ספרייה בפייתון, כן? ג'נוטיילס? ג'נוטיל זה שם קוד למוצר שאנחנו כתבנו, הוא מבוסס. זה מוצר זה אופן סורס או שזה אתם... זה משהו מאוד פשוט לייצר, זה ברמת כמה ימי עבודה, זה לא משהו... יש כלים היום, בדיעבד גיליתי, יש כלים שעושים את זה, לא זוכר מה הם כי זה כבר לא רלוונטי אליי, אבל כן. השאלה השנייה זה, איך פתרת בעיה אם זה היה בעיה כזאת של... שיש Data Relation, כאילו, יש, לא יודע, טבלת users ו-orders ו-user ID קיים ב-orders וכאילו כל מיני, שזה, אתה יודע, foreign keys, כל מיני... אין לי תשובה טובה לזה, חוץ מעבודה עידנית ברמת הג'ייסונים ולדאוג לאלץ את הג'נרות בצורה קורדית, אבל פעם אחת אתה עושה את זה וזה נשמר למה שאתה צריך. הבעיה שתוך כדי פיתוח נוצרים עוד ריליישן, וזה כל הזמן צריך, דרך אגב, בזה נפלתי, כאילו כמה פעמים. לא הצלחתי להגיע למצב, כי ברגע שיש איזשהו שינוי תוך כדי בין הגרסאות, כל האוטומציה נופלת. אין לי תשובה טובה בשלוף, ואם תבוא אליי אחרי זה נרד לעומק ונראה אולי יש לי בכל זאת תובנה. כרגע אין לי משהו בשלוף. לא נתקלתי כנראה מספיק בבעיות כאלה. בטח. איך עשיתם את זה, כאילו, זה לא חייב להיות מדויק, כאילו, בדיוק אותו זמן עיבוד. נניח יש לכם, לפני שבוע זה רץ שעה, עכשיו זה רץ פתאום שעתיים. נו, זה... כאילו שמרתם באיזשהו מקום זמן. בייסליינים שדיברנו, בכל הרמות, בין היתר כמה זמן ריצה, ואז משווה זמן ריצה ואומר, טוב לי, לא טוב לי. נתתי איזה אחוזי סטייה של מתאים לי, לא מתאים לי, כי בכל זאת יש אוברהד של הקלאסטר מתנהג כרגע אחרת. הגדרתי איזה טרשולד מסוים שנוח לי, ועבדתי לזה. הייתה גם בחירת אלגוריתמים דינמית של המוצר שלכם? כלומר, היית יכול, שיהיה לך אי ודאות באיזה אלגוריתם התוכנה מבצעת את הסריקת נתונים? השתדלתי לא להשאיר מקום לאי ודאות, אבל המחיר של זה הוא עוד מימד במטריצה. כלומר, עוד עמודה במטריצה שדיברנו, על כל פיצ'ר עוד עמודה, ואז זה משנה את כמות הטסטים. אם דיברנו על טסטים, מטריצות של טסטים בהתחלה, זוכר פה שאמרנו שיש מלא פיצ'רים? בין היתר היה אופציה של לבוא להגיד למנוע, תעבוד באלגוריתם כזה ולא אחר, אבל אז זה משנה פה את הטסטים. כלומר, הטסט הוא אותו טסט, אבל התוצאה יכולה להיות שונה, אז אתה צריך להריץ את זה פעם אחת עם view כזה, פעם אחת עם view כזה, למרות שזה אותו טסט. בעצם דאטה דריבן טסט כמעט קורס. לא בדיוק.
כי זה אלגוריתם driven test, לא דאטה. דאטה הוא אותו דאטה. בסדר? זה לא עובד על הג'נדרים? לא, זה המטריצה שמתארת את הרשימה של הפיצ'רים שנתמכים ואיך ההשפעה שלהם על הטסט, לעומת כמות הדאטה. אז כלומר, מה שהוא שאל זה פשוט עוד עמודה פה שאומרת, תשתמש באלגוריתם כזה ולא כזה. אתה מדבר פה על המון מידע בעצם של תוצאות הריצה. איך ארגנתם והצגתם את המידע הזה? בעצם צריך לעשות איזה שהם תצוגה של התוצאות בצורה שמתכנתים יבינו, שאתם תבינו. כן, אמרתי את זה ביעף, כי אתה יודע, זה מסוג הדברים שהם יחסית בנאליים מכל המערכת, אבל בגדול זה ככה, בתכלס מה שמעניין את כולם בבוקר, עובד, לא עובד. אם זה עובד, עזוב אותי באמא שלך, באלה המילים. כי אף אחד אין זמן להתעסק. אם זה לא עובד, הוא עצור הכל, בוא נראה מה לא קרה. קרה או לא קרה. אז התחלנו ברמה הכי פשוטה, אגרגציה פשוטה של כל הטסטים שעוברים. מקבל אימייל, הכל ירוק, עובר עליו ככה עם העיניים, מצוין, אפילו לא קורא מה יש בפנים, אני כבר יודע, זה היה כמו אתמול, רק ירוק. אם זה לא עובד, הוא... אחרי זה עם הזמן, ככל שהיו יותר טסטים ברמת האגרגציה הכי גבוהה, אז כבר אמרתי לאיש אוטומציה, עזוב, תעיף את הירוקים, שלח לי רק את האדומים. אם מייל ריק, אני יודע שהכל עובד. אז רמת ויזואליזציה של הכי גבוהה, ואז אתה יורד את השכבות מתחת. אם זה אתר שלקראת הסוף שעשינו, שאתה לוחץ קליק ואז הוא מראה לך את הרמת פירוט היותר גבוהה, ורמת פירוט יותר גבוהה ויותר גבוהה, עד רמת האקספשן שהקוד שלח בזמן שהשאילתה רצה וקרסה, כולל המטריקות של ההארדוור, זה אומר CPU, RAM וכדומה. ובעצם בניתם את המערכת התצוגה הזאת בעצמכם, או שזה היה כזה פופלי קנון? בגדול כן, זה היה דף וובי, שפשוט היה מתשאל את הדאטה בשסקרים, שבתוכו היה את כל הדאטה, ואתה יודע, זה לא היה יותר משבוע עבודה. למרות שיש כלי BI פשוטים וכאלה, חלק מהטריק היה כאילו המיומנות של האנשים. כן. איך בעצם שלא יהיה false negatives? זאת אומרת, אמרת, קיבלתי מייל, המייל ירוק, הכל סבבה, מצוין, אוקיי, האם זה באמת אומר שהעסק עבר? אם תשים לב לדרישות של הפתרון, שאפיינתי את זה, דיברתי על expected error mechanism, על הדבר הזה גם עברתי יחסית ביעף, אבל כתבנו 10 שאילתות. נגיד ששתיים נכשלו, אחד נכשלה, וואלה, באג, מצאנו, הכל טוב, פותרים באג, ממשיכים. השני, נכשלה, מתחקרים, רגע, אנחנו בכלל תומכים בשאילתה הזאת? לא. זה סוג מסוים של expected error, מסמנים את זה ב-not supported, ממשיכים הלאה. לא מעיפים את השאילתה, כי אולי עוד חצי שנה היא תהיה רלוונטית, והיא תיתן ערך. ואז שזה ישתנה, אני אדע, רגע, פתאום זה עבר. נשים את זה בצד. false positive היו, הטריק היה לנהל אותם. אם יש לך 300,000 שאילתות במערכת, וזה היה גודל, עשיתי פעם חישוב תיאורטית, הגעתי ל-300 מיליארד שאילתות כדי לעשות כיסוי מלא. מן הסתם לא הגעתי למספרים האלה, אבל הטריק היה לנהל את השאילתות שנותנות false positive, לא מדויקות. כל מה שכתבתי פה, אם זה הדאטה ריינג'ים, אם זה דיוק, כל הדברים האלה, לנהל את זה, ולכל דבר כזה נתתי expected. השאילתה הזאת צפוי שתחזיר תוצאות לא מדויקות. השאילתה הזאת צפוי שתחזיר תוצאות בסדר שונה, אין לי איך לפתור את זה קדימה, ממשיכים הלאה, הכל בסדר. טריק היה לנהל את זה ולהמשיך הלאה. עוד שאלות? חבר'ה, אני מאוד מודה לכם שנשארתם, תודה רבה על הסבלנות, לא טריוויאלי, מקווה שנהנתם.